היי חברים, ברוכים הבאים. אני מישהו, הרבה אנשים כתבו לי בתגובות שהם רוצים אותי ברובלוקס כדי לשחק איתי 99 לילות או דברים אחרים או דורס, כמו שבא לכם. ונו, אז אם אתם רוצים אותי, בואו תראו. הנה, זה אני מהאקסבוקס, חכו. אני נכנס רגע. הנה, זה אני מהאקסבוקס. כמו שאתם רואים, יש לי כאן החברים שרצו אותי בתגובות, ויש להם רצים אותי ושיחקתי איתם משחקים איזה שבא להם. ובואו תראו. הנה, שיחקתי איתם דורס, פורסקן, 99, עולם של דנדי, כל מה שהם רצו. ואז הם נתנו לי עוקב. אז אם אתם רוצים, אל תשכחו לשים לייק ועוקב. או שאני אשחק איתכם מה שבא לכם פה. בואו תראו. הנה, בואו תראו כמה שרדתי. אני אראה לכם. תחכו. שרדתי הרבה. מפה אני לא זוכר כמה שרדתי. בואו נראה. A. לוחצים על... אם אני לוחץ על A, כן. הנה, שרדתי 194 ימים. מהטאבלט שלי, אתם רואים אותו שם, שרדתי בול 99 לילות. ומהטלפון שלי שרדתי 326 ימים. אז אם אתם רוצים אותי מהטלפון ומכל הדברים, אל תשכחו לשים לייק ועוקב. ביי ביי.